לפני שנבין את העונה, צריך להבין מה קרה באירוע פתיחת העונה. מה שקרה זה שאנשים ראו סופה בחלק הדרומי של האי, וכשהתקרבנו אליה, ראינו שיש בתוך הסופה קרחון עם טירה מעליו. אז זהו, זה בעיקרון ההתחלה של העונה, ובואו נתחיל עם הסיפור האמיתי. הסיפור האמיתי מתחיל בשבוע הראשון, שאנחנו מכירים את הגיבור הראשון מהבטל פאס, את זינית. מבחינת סיפורים קטנים ודברים רנדומליים במפה, היה פחות בעונה הזאת, והם נראה לי כיוונו יותר על אירועים ענקיים. אז אחרי שהכירו לנו את זינית, הכירו לנו גם את לינקס, שהיא הדמות השנייה הראשית של העונה. לינקס בעצם יוצרת תחפושות של גיבורי על, וזה למה בשלבי ההתפתחות, בסופו של דבר, היא הופכת להיות החתולה המגניבה הזאת. אם נסתכל על השולחן שלה, אפשר לראות סקיצה של החליפה שלה, אפשר לראות גם שהיא אוהבת את אומגה, אז יכול להיות שהיא יצרה גם לא את החליפה. בשבוע 3 קיבלנו מבט יותר קרוב על סרג'נט ווינטר. בהתחלה חשבנו שהוא האיש הרע, אבל נראה שהוא האיש הטוב בסיפור. עדיין לא בטוחים כל כך מה קורה איתו, אבל הוא נראה כמו סנטה קלאוס והוא מחלק מתנות, אז אני לא בטוח שהוא יכול להיות רע. ואם תסתכלו מאחורה, קיבלנו גם תשובה למשהו ששאלנו מזמן. מי זה איים, מאיפה הוא הגיע, והאם הוא טוב או רע? נראה שאיים הוא אחד מהעוזרים של סנטה קלאוס בסדנה שלו, וכמו שאמרתי כבר בסרטון אחר, לפי דעתי הטוויסט בעלילה היה שאיים הוא אחד מהטובים בסיפור הזה. בסוף השבוע הזה גם קיבלנו את האייטם שקראו לו Infinity Blade. כנראה שזה היה חרב של האייס קינג, אבל אחרי שבוע בערך הוציא אותו מהמשחק כי הוא היה חזק מדי, אז הוא לא כזה רלוונטי. הלואודינג סקרין של שבוע 4 לא היה כזה מעניין, ראינו פשוט את הבחורה עם הסקייטבורד ש... בסופו של דבר יצא בשבוע האחרון של העונה. בשבוע 5 יצא לנו להכיר את אחד מהסקינים של העונה, את טרוג. את טרוג אפשר לתאר בתור יטי או סאסקוואץ' של מפלצות הרים שנראות כמו קוף אדם כזה. טרוג יחסית חי לבד, הוא מתבודד באנשים אחרים ויש לו חיית מחמד נחמדה שהיא פינגווין. שבוע 6 מביא אותנו לריטייל רואו עם סוג של ההמשך של הפוד פייט. אפשר לראות גם שהטבח של ההמבורגר חזר למקום העבודה הרגיל שלו. אם נסתכל ברקע, אפשר לראות שהבחור של העגבנייה מרגל אחרי ההמבורגר והוא רואה שהולך לו ממש טוב. התמונה שקיבלנו היא תמונה ממש ממש מגניבה. מבחינת מה קורה בתמונה הזאת, זה די פשוט להגיד לכם. מה שקורה זה שסוף סוף כל הטירה הפכה להיות מספיק חמה, והאייס קינג לא כפוי יותר. אז הוא קם מהכיסא שלו, וזה אומר שהולך להיות פה משהו מאוד רע. באותו שבוע הגיע גם העיגול הענקי שהתפוצץ כמה ימים אחרי זה בלייב. באירוע היה אפשר לראות שהאייס קינג עצמו נמצא בתוך העיגול. מה שקרה זה שהוא זימן שלג על כל המפה של פורטנייט. ובסוף מה שהיה למפה, שכל המפה הפכה להיות כמו בקריסמס עם קרח עליה. עוד חלק בכללה הזאת זה שזה שחרר את צבא הזומבים שלו, שעושים ספון עכשיו במפה. נראה שכל התוכנית שלו להשתלט על האי, התחילה עכשיו, והתחילה מאוד מהר. בשבוע הזה התחילו לעשות ספון זומבים כמו שהיה בהלווין, רק שהפעם הם זומבים של קרח. קיבלנו גם משימות שמביאות גליידר מאוד נחמד, ויצא לנו סקין חדש שיצאנו להכיר אותו בתור אשתו של האייס קינג, שהיא בעצם האייס קווין. אפשר לראות שהיא אחת מהמפקדים של הצבא של האייס קינג. באותו שבוע היה אפשר לראות שהאייס קינג החליט לתקוף את המפה של פורטנייט ולהתחיל לזרוע הרס ברחבי כל המפה. בדיוק באותו זמן גם התחילה להפשיר הטירה של האייס קינג והכנו לראות במרתף שיש מישהו תקוע שנראה כאילו הוא הסיר של הטירה. היינו יכולים לראות גם שהיד שלו השתחררה ושמדובר פה בבן אדם. אבל להגיד לכם תכלס, לאף אחד לא היה אכפת מזה בגלל שהגיע לנו הדי-ג'יי הכי גדול בעולם שהצליח לשבור סי עולמי לגבי ההופעה הכי גדולה בעולם. 10 מיליון צופים בהופעה של מרשמלו היה מדהים. אני לא יכול באמת להשמיע לכם את זה כי אני לא רוצה תביעה על זכויות יוצרים, אבל הנה סגמנט קטן של הופעה. אומייגאד, זה כדורים! אז אחרי כל מה שקרה עם מרשמלו, סוף סוף קיבלנו את הלואודינג סקרין וראינו את האסיר במלוא הדרו. כשהלכנו לתוך המשחק ראינו שהקרחון באמת נמס ושהאסיר לא היה שם. מה שכן, ראינו גם שהאסיר נעול במלא שרשראות, וזה הצביע לנו על השלבים שהולכים להיות לאסיר. שבוע אחרי זה ראינו כבר את האסיר בשלב השני שלו, במקום שמצאנו את השלב השלישי של האסיר. היה נראה כאילו מתכנן משהו, והוא מסתכל לכיוון של ויין וודס. יום אחרי זה, הדבר הבא קרה. התחילו רעידות האדמה במשחק, וכולנו קישרנו את זה לאסיר. עכשיו הגענו למסר הפתיחה של שבוע 11. כן, שבוע 11, זה מוזר, זה פעם ראשונה שזה קורה, אף פעם לא הגענו לשבוע 11, אבל הנה הלואודינג סקרין. היה אפשר לראות את מלך האש, או האסיר, מבצע מעין טקס מוזר כזה. אחרי שהוא עשה את זה, הרעידות האדמה התחילו להתחזק. מצאנו את המקום הזה, בתוך המשחק, הוא היה מעל ויילינג וודס. ולאט לאט ראינו שוויילינג וודס מתחילה להרס, כלומר להפוך להיות שחורה וחומה, וכל העלים מתחילים למות. מה שקרה אחר כך לא הפתיע אף אחד, אבל היה ממש מוזר. הרעידות אדמה הפכו להיות יותר ויותר מסיביות ולאט לאט הרצפה התחילה להתפרק מתחת לרגליים שלנו. כל כמה שעות חלק חדש במפה פשוט נקרע וידענו שמשהו הולך לקרות למפה. וזהו, הגענו לדבר האחרון שקרה בעונה 8. הגענו לטריילר, שם ראינו פיראטים, אבל ראינו גם הר ענק שלא היה מקודם על המפה.
הר הזה הוא הר הגעש שמשמש ככס המלכות של מלך האש. נראה שהכישוף שהוא עשה גרם להר הגעש הזה להיווצר וליצור טירה חדשה בתוך הר הגעש. בינתיים נראה שמלך הקרח והפיראטים מאוד מעוניינים במשהו שנמצא ליד הר הגעש, איזה אוצר חבוי. בנוסף למלך הקרח ולפיראטים, שלכולם יש מפות, אפשר לראות בסצנה הבאה שגם מלך האש עניין במטמון. לפי דעתי האוצר הזה זה סתם טריילר סינמטי כזה, הוא לא אמור להיות קשור לסיפור, אבל אנחנו כן רואים פה את הקרב בין מלך האש, מלך הקרח והפיראטים למטמון שקבור במפה של פורטנייט. דרך אגב, אם נלך למקום הזה, בתוך המשחק, אפשר לראות שיש באמת איקס ענקים כמה תיבות עליו, שזה נגיעה מאוד נחמדה. אז זהו זה חברים, זאת הייתה עונה 7 של פורטנייט, הסיפור המלא. עונה 8 עכשיו יוצאת, הולך להיות ממש ממש מגניב, אז תצפו לעוד סרטונים מגניבים בנושא של עונה 8. וזהו, אם אתם רוצים אתם יכולים לעקוב אחריי, לעשות סאב, ללחוץ על הפעמון. יש לי אינסטגרם, יש לי דיסקורד, כל המידע בתיאור. אז זה הכל הפעם. כמו תמיד, אם אהבתם את הסרטון אתם יודעים מה לעשות. יאללה ביי.